פרופסור שמואל אדלשטיין, שלום. שלום. כולם מדברים היום על אומגה 3, אומגה 3, במה בדיוק מדובר? אומגה 3 אלו הן חומצות שומניות, חיוניות, שהגוף שלנו אינו יודע לייצר אותן. המשמעות שאנחנו חייבים לקבל אותן עם המזון. עכשיו, המזון שלנו דל בחומצות אומגה 3. המקורות העיקריים הם מקורות מדגי ים, מהאוקיינוסים, מהמים העמוקים, ולאחרונה אנחנו יודעים שיש אפשרות לקבל אותם בצורה צמחית. עכשיו, קוראים להם אומגה 3, מאחר ובפחמן השלישי של המולקולה יש קשר כימי כפול. לא ניכנס לכימיה, אבל זאת המשמעות. יש גם חומצות שומן אומגה 6, שהמשמעות שבפחמן מספר 6 יש קשר כימי כפול. יש גם חומצות שומן אומגה 9, שהמשמעות שבפחמן מספר 9 יש קשר כימי כפול. מה תפקידן של חומצות האומגה בגוף? חומצות האומגה 3 החיוניות האלה שהגוף לא יודע לייצר, יש להם מספר תפקידים, אבל התפקיד הבסיסי של חומצות האומגה 3 זה לבנות את מעטפות התאים. כל תא בגופנו עטוף בממברנה או בעברית מעטפת, והממברנה הזאת היא בעלת חשיבות מאוד גדולה בתפקוד של התא. היא ממברנה חצי חדירה, סמי פרמיאביליות, שחלק מהחומרים ייכנסו לתא, חלק לא ייכנסו לתא. כל מיני קולטנים של הורמונים, כמו הורמון האינסולין, שתפקידו להכניס את הגלוקוז לתוך התא, יושב על הממברנה הזאת. ואם הממברנה הזאת אינה תקינה במבנה שלה, תהיה בעיה עם התפקוד של התא. והחומצות האומגה 3 הן המרכיבות של הממברנות האלה. יש גם חלבונים, אבל החלק הארי של הממברנה, שנותן לה את התפקוד ואת הנזילות שלה, את הפלואידיות, זה חומצות אומגה 3. עכשיו, אנחנו יודעים שיש חומצות אומגה 3 ממקור של דגים, ויש חומצות אומגה 3 ממקור צמחי. מה ההבדלים ביניהם? תראו, ישנם בעצם, מדברים היום על 3 חומצות אומגה 3. מדברים על חומצות אומגה שנקראות EPA ו-DHA, שמקורם ממקורות ימיים, ומדברים על חומצת אומגה 3 שנקראת ALA, שזה ראשי תיבות לחומצה אלפא לינולניק אסיד. חומצה אלפא לינולנית, בהמשך הרעיון אנחנו נדבר עליה כאלה בקיצור. עכשיו, האלה נמצאת אך ורק במקורות צמחיים. ה-EPA וה-DHA